פרשת ראה, נושא נוסף, מביאה פרשה על עניין של נביא שקר. אדם צריך להבדיל בין עוצמה לאמת. האמת ניתנה לנו מלמעלה, היא אמת אמונית. כאשר בא אדם שאומר אני נביא ומראה עוצמה גדולה, מראה אותות ומופתים, אומר אל תאמין לו. אם הוא אומר לך ללכת נגד דרך השם, אומר לו שיש לו ברית חדשה עם השם, ורוצה ללכת נגד תורת ישראל, נגד האמונות הבסיסיות, אסור לשמוע בקולו. הדבר הזה הוא דבר שיש לו חשיבות מאוד גדולה. כי הוא אומר, הוא באמת נביא, אבל נביא שקר. נבואה זה מדרגת בינה. הוא יכול לראות מעבר לגשמיות, אבל אל תתרשם מעוצמה. גם בלעם הרשע, היה לו עוצמה מאוד גדולה. האנשים שואפים לעוצמה, והתורה מלמדת אותנו, את בעלי העוצמה שהולכים בדרך השקר, צריך להרוג. למה? כי עם העוצמה והכוח הגדול שלהם, שנתן להם הבורא יתברך, הם הולכים בדרך השקר, והם עלולים ללכת באופן לא ראוי. יש עוד נושאים בתורה, אבל עברנו כבר על מספיק. אנחנו מקווים שבעזרת השם, פרשת ראה, נוכל להגדיל את הראייה שלנו.